בסרטון הזה אני פותר את כל השאלות של בגרות 5825 יחידות, חורף נבצרים שנת 2021. הסרטון מחולק לפרקים ככה שתוכלו להגיע בקלות לכל שאלה שאתם צריכים. אני אילון פרץ מלבל אפ, בואו נעלה אתכם רמה. שאלה מספר 1, מקומות גיאומטריים, נתון לי A שזה X1Y1, BX2Y2, והן שתי נקודות שונות הנמצאות על הפרבולה Y בריבוע 36X ברביע הראשון. והם רוצים שאני אראה כי השיפוע של המיתר AB הוא M שווה 36 חלקי Y2 ועוד Y1. אז בואו נסרטט רגע איזושהי פרבולה, שאנחנו יודעים שיש אליה נקודות A ו-B, או A ו-B ברביע הראשון. אז זה Y בריבוע שווה 36X, ופה יש לי איזושהי נקודה A ונקודה B. כאשר A זה X1Y1, ו-B זה X2Y2. עכשיו, בגלל שכבר יש לי את הפרבולה, אני רוצה רגע לבדוק כל מיני נתונים שאני יכול להסיק. למשל, בגלל שאני יודע שהנוסחה של פרבולה זה Y בריבוע שווה 2PX, ואני יודע שהמוקד הוא פי חלקי 2, והמדריך הוא x שווה מינוס פי חלקי 2, אז אני כבר יכול לגלות את המוקד של הפרבולה. כי אם זה 36, ואני יודע ששתי פי שווה 36, ואני אחלק ב-4, פי חלקי 2 שווה 9. אז פה זה הנקודה 9-0, ואני גם יודע שפה מדריך הפרבולה זה x שווה מינוס פי חלקי 2. עכשיו אני רגע רוצה להמשיך לשיפוע של המיתר AB ולגלות אותו. אז אם אני רוצה לחשב את השיפוע ולהביע אותו רק באמצעות Y כמו שהם ביקשו, אז אני רוצה במקום לרשום X2, אני רוצה לרשום משהו שקשור ל-Y2. אז אני אציב את ה-Y2 כאן, בתוך המשוואה. אז Y2 בריבוע שווה 36X, ואני אחלק ב-36. אז x שווה ל-y2 בריבוע חלקי 36, וכבר הצלחתי להיפטר מ-x. הרי מה שהם ביקשו ממני בעצם, זה להביע הכל רק באמצעות y, אז אני רוצה להיפטר מ-x. אז זה y2 בריבוע חלקי 36, ובאותו אופן בדיוק בנקודה a, זה יהיה y1 בריבוע חלקי 36. עכשיו, בגלל שהם ביקשו שאני אביע שיפוע של מיתר, אז אנחנו נשתמש בנוסחה של שיפוע כדי להביע את השיפוע של המיתר A, B. אז אני אעשה Y פחות Y, אז זה Y2 פחות Y1. בואו נעשה פה חלקי 1 כי במכנה יהיה לי שברים. ולמטה יהיה לי Y2 בריבוע חלקי 36 פחות Y1 בריבוע חלקי 36. אני אסדר את זה, אני יכול לעשות מכנה, לחבר את המכנים בעצם, כי המכנה הוא אותו מכנה. אז אני יכול לרשום פשוט Y2 בריבוע פחות y1 בריבוע חלקי 36, ואפשר לראות שיש לנו פה כפל מקוצר. אז אני אעשה פה y2 מינוס y1 כפול y2 פלוס y1 לפי נוסחת כפל מקוצר, ואני יכול לצמצם y2 פחות y1 עם y2 פחות y1. ולפי חילוק באוזניים, ה-36 החיצוניים עולים למונה, ולמטה נשאר לי ה-Y2 ועוד Y1. בואו נראה אם זה באמת מה שהם ביקשו. 36 חלקי Y2 ועוד Y1, ופתרנו את א1. עכשיו אני ממשיך לסעיף השני. א2 הנקודה X7.5 אמצע המיתר AB מצאתם. עכשיו בואו נראה איך אנחנו יכולים לשחק עם זה. X אני לא יודע עליו שום דבר, אבל אני יודע שאמצע המיתר AB זה 7.5. מה שזה אומר בעצם, שאם אני אעשה y2 ועוד y1 חלקי 2 זה שווה 7.5 לפי נוסחת אמצע קטע, ואם אני אעשה כפל בהצלבה או יכפיל את כל המשוואה ב-2, אז y2 ועוד y1 שווה 15. ואפשר לראות פה שהשיפוע שלנו, בעצם מה שמבקשים שאני אמצא, מורכב למעלה במונה מ-36 ולמטה מ-Y2 ועוד Y1, מה שבדיוק הרגע גיליתי. הרי אני גיליתי ש-Y2 ועוד Y1 שווה 15, אז אני אחליף אותו. ואם אני אעשה 36 חלקי 15, זה יצא 2.4. אז אני יודע שהשיפוע של המיתר AB הוא 2.4, וסיימנו הרגע את סעיף א2. המשכתי לסעיף ב',
נתון שהמרחק של כל נקודה על הפרבולה הנתונה מן הישר x שווה a, שווה למרחק של נקודה זו מהנקודה 9,0. ומרחק הנקודה a מן הישר x שווה 0.75 הוא 7. אז אני רגע רוצה לפרק את זה לשני דברים. אחד, פה בנתון הראשון הם אמרו המרחק של כל נקודה. הם מדברים על נקודה כללית. יש איזושהי נקודה כללית שהמרחק שלה, בעצם כל הנקודות הכלליות על הפרבולה הזאת, המרחק שלהם מהמוקד שווה לאיזשהו מרחק של מישר שהוא x שווה. שזה בדיוק ההגדרה של פרבולה. אז אני יודע שאם פה זה 9, וזה ישר x שווה a, והמרחק חייב להיות שווה בין המוקד למדריך, כלומר, ה-a חייב להיות שווה מינוס 9, שזה בדיוק מה שהם ביקשו ממני בבית 1. אז אני יודע ש-a שווה למינוס 9. ואז אחרי שהם דיברו איתי על נקודה כללית, הם דיברו איתי על הנקודה a באופן ספציפי. אז הם אומרים לי שמרחק הנקודה a, מן הישר x שווה 0.75 a הוא 7. אז אם אני אקח 0.75 ואני אכפיל אותו במינוס 9, אז אני אקבל מינוס 6.75. כלומר, איזשהו ישר שנמצא פה. זה x שווה מינוס 6.75. והם אומרים שהמרחק של הנקודה a חייב להיות שווה 7. עכשיו שימו לב שבעצם אני לא צריך לעשות פה דיסטנס, כי אנחנו זזים ימינה ושמאלה. הרי הישר הזה מעונך לישר שמקביל את ציר ה-y. אז הישר הזה חייב להיות מקביל את ציר ה-x. ההגדרה של מרחק זה תמיד הדרך הכי קצרה, וזה תמיד יבוא ב-90 מעלות. ולכן, אם אני רוצה לחשב את המרחק, אז אני אגיד ה-x הימני פחות ה-x השמאלי שווה למרחק. כי אם הייתי עושה שמאלי פחות ימני, אז המרחק היה יוצא שלילי. אני תמיד רוצה לעשות את ה-x הגדול פחות ה-x הקטן. אז x1 ועוד 6.75 שווה 7. אני אעביר את זה אגף, ו-x שווה רבע. אז יש לי כבר את ה-x של הנקודה a, ואם אני רוצה לגלות את ה-y, אני פשוט יכול להציב את זה פה. אז y בריבוע שווה 36 כפול ה-x שהוא רבע, 36 כפול רבע זה 9, והשורש של 9 זה פלוס מינוס 3. העניין הוא שהם דיברו איתי על נקודות שונות שנמצאות ברביע הראשון. לכן, פה זה יהיה 3. עכשיו פה כמעט סיימנו את השאלה, כי הם ביקשו את משוואת הישר AB. עכשיו יש לנו את השיפוע של AB. אנחנו גילינו את זה בסעיף א'2. גילינו שהשיפוע הוא 2.4, ובשביל משוואת ישר אני צריך גם שיפוע וגם נקודה, וכבר נקודה גיליתי. זה רבע 3. הרגע מצאנו אותה, ואמרנו שהנקודה A היא רבע 3. אז עכשיו אני פשוט אשתמש בנוסחה למציאת הקו הישר ויציב. אז y מינוס 3 שווה ל-2.4, x מינוס רבע, y מינוס 3 שווה ל-2.4, x מינוס 0.6, אבל רק נבדוק את זה. כן, זה מינוס 0.6. ואני כבר אעביר את ה-3 אגף, ולכן זה יהיה y שווה 2.4x ועוד 2.4, וסיימנו את השאלה. שאלה מספר 2, וקטורים, נתון טרפז שווה שוקיים a, b, c, d, כאשר a, b מקביל ל-dc. אז אני אסמן שזה שווה לזה. אני גם יודע שזוויות הבסיס שוות, גם הזוויות האלה שוות. ונתון שזווי dab שווה 120, אז גם זה 120 וזה 60 וזה 60. והוקטור dc שווה ל-u, כלומר מ-dc ל-u, ומ-ad זה v, ו-ab זה t של u. עכשיו ברור שזה איזשהו מרכיב מה-u, בגלל שקודם כל הם הולכים לאותו כיוון, אז שתיהם זה בעצם אותו וקטור, אבל בגלל שהם לא אותו גודל, אז אנחנו מכפילים באיזשהו סקלר, ואז זה מתכווץ או מתרחב. במקרה שלנו, נראה ש-ab הוא הבסיס הקטן יותר. עכשיו אני רוצה להביע את t באמצעות ערך מוחלט u, וערך מוחלט v. עכשיו, אם אני רוצה להביע אותו באמצעות ערכים מוחלטים, אז יש לנו נוסחה ש-u כפול v שווה לערך מוחלט u כפול ערך מוחלט v כפול קוסינוס הזווית שביניהם. זאת אופציה אחת. או שאנחנו יכולים למצוא איזושהי משוואה אחרת לשחק איתה. אז בואו ננסה רגע, בגלל שזה טרפז שווה שוקיים, ספציפית בטרפז שווה שוקיים, הרבה פעמים הנטייה שלי תהיה להוריד גובה פה ופה, כי אז יש לי כבר תמיד משולשים חופפים וזה סימטרי,
והרבה פעמים הקאץ' נמצא פה. אז אני יכול לחפוף את המשולשים האלה בלי בעיה, בגלל שיש לי פה זווית של 60, זווית של 60, 90, 90, הצלע. אני גם יודע שבין ישרים מקבילים אז המרחקים תמיד שווים. אז בכל מקרה אני יכול להגיד בלי בעיה שזה שווה לזה. עכשיו, מבחינת גודל, כמו שאתם רואים, המשולש השמאלי הוא בעצם משולש שיש בו את הזוויות 30, 60, 90. ולכן הזווית, הצלע שמול ה-30 שווה בגודל למחצית היתר. ולכן זה יהיה ערך מוחלט של V חלקי 2. כי הגודל של AD זה ערך מוחלט של V. אז הגודל של הוקטור זה פה מול ה... זה שווה פי 2 מהגודל של הוקטור הזה. נקרא לנקודות TK. ופה באותו אופן זה גם יהיה אותו דבר בגלל שאנחנו יודעים שהמשולשים חופפים. גם הגודל פה יהיה אותו דבר. ואני יכול להגיד בעצם שזה כאן זה T כפול U. עכשיו בדיוק פה נוצר לי איזושהי משוואה שאני יכול לבנות. אני יודע שערך מוחלט של זה, כלומר הגודל של הוקטור הזה ועוד הגודל של הוקטור הזה, זה סך הכל ערך מוחלט של הוקטור V, ועוד T U, T כפול הוקטור U, סך הכל שווה לוקטור, לגודל של הוקטור, אני אשים פה ערך מוחלט, שווה לגודל של הוקטור U. עכשיו אני רגע אסביר. הגודל פה הוא U, אבל אז אנחנו מכפילים את זה בעצם ב-T, באיזשהו מספר שמקווץ או מגדיל. אז אם אנחנו בעצם רוצים לחשב את הגודל, אנחנו נעשה ערך מוחלט לזה, ואז אנחנו נכפיל במספר ונראה את ההשפעה על הגודל. אז אני יודע שבעצם יש לי V, את הגודל של שני הוקטורים האלה, ועוד הגודל של הוקטור הזה שווה לסך הכל גודל של הוקטור DC. עכשיו אני אעביר את זה אגף. אז יש לי T, U בערך מוחלט, שווה ל-U פחות V, וכל מה שנותר לי לעשות זה לחלק בווקטור שהוא בעצם צמוד ל-T, שזה ה-U. אז T שווה ל-U מינוס V חלקי U, ואם אני רוצה לסדר את זה, אני גם יכול להגיד שזה U חלקי U פחות V חלקי U. ואז בעצם הדבר הזה הופך להיות 1 מינוס V חלקי U. אז יש לנו פתרון. אז הבנו את T באמצעות U ו-V בערכים מוחלטים, והבא את הוקטור BC באמצעות כל הדברים האלה. אז בואו נסתכל. אני קודם כל רוצה להביע את הוקטור מ-B ל-C. אז אני אתחיל מ-B, אז אני עושה מינוס TU ועוד V, אני הולך מפה לפה, ועוד את כל הדבר הזה. בעצם אני עושה ועוד U. עכשיו אני אסדר את זה. זה יהיה U גורם משותף כפול 1 מינוס T ועוד V. והבאתי את הוקטור BC. הוקטור BC, כן. יפה. עכשיו נתון לי... סליחה, רגע, לא סיימתי. הם לא רוצים שאני אביע אותו באמצעות T, הם רוצים שאני אביע אותו באמצעות U ו-V, וגם הגדלים של U ו-V. אז אני יכול פשוט לקחת את ה-T הזה פה, ולהחליף אותו. הרי בסעיף הקודם אנחנו הבנו את T. אנחנו הבנו את T ואמרנו ש-T שווה ל-1 מינוס הגודל של V חלקי הגודל של U. אז אני אגדיר BC וקטור שווה ל-וקטור U כפול 1 מינוס, ובמקום ה-T אני אציב את הביטוי הזה. ככה, ועוד V. עכשיו בואו נסדר את זה, נראה מה קיבלנו. זה יצא U. 1 פחות 1 זה 0. פלוס, אז זה הופך להיות גודל V חלקי גודל U ועוד V. עכשיו סיימנו את הסעיף. זה מה שהם ביקשו. וכמו שאתם רואים, הוקטור BC הוא בא באמת באמצעות ארבעת הדברים שהם ביקשו. אז הבאתי אותו גם באמצעות U, V, ערך גודל U, גודל V, ואני יכול להתקדם לסעיף הבא. המשכתי לסעיף ב', מבקשים אני למצוא את שיעור ה-Y של הוקטור V, ונתון לי גם ש-V זה מינוס 1 Y 0, ו-U זה 8, 6, מינוס 10. עכשיו, מה שאני כן יכול לעשות זה להשתמש בזוויות שיש לי, כי אני יודע שהוקטור U
כפול הוקטור v, חלקי הגודל של u כפול הגודל של v ביחד שווה לקוסינוס הזווית. ואת הזווית יש לנו, אבל אני רק צריך להיזהר, עכשיו פה זה הערה חשובה, יש לי וקטור שיוצא לכיוון אחד, ווקטור שיוצא לכיוון שני. זו בדיוק הזווית שנמצאת בין שני הוקטורים. אבל אם יש חץ שהולך לפה וחץ אחד שהולך פנימה, זה לא הזווית שבין שני הוקטורים. אני צריך להמשיך את החץ לכאן, ובעצם מדובר בזווית הזאת. אז מה שאני רוצה לעשות זה להסתכל, יש לי פה את הוקטור U שהולך לכיוון הזה, וקטור V שהולך לכיוון הזה, אז אני רגע אמשיך את הוקטור V, והזווית בעצם שאני מחפש זה לא ה-60, אלא הזווית של ה-120. אז אני אציב קוסינוס 120 שווה לוקטור U כפול הוקטור V, שזה בעצם U זה 86 מינוס 10, כפול הוקטור V שהיה מינוס 1y0. חלקי הגודל, 8 בריבוע ועוד 6 בריבוע ועוד 10 בריבוע כפול הגודל, 1 בריבוע ועוד y בריבוע. קוסינוס 120 ייתן לי מינוס חצי, אז זה מינוס חצי. למטה אני אקבל שורש של 8 בריבוע 64 ועוד 36 זה ביחד 100. 100 ועוד 10 בריבוע זה 200, זה שורש 200. ופה אני עדיין אשאיר את זה ככה, 1 ועוד y בריבוע. ואז אנחנו נתחיל להכפיל את הוקטורים למעלה. 8 כפול מינוס 1 זה מינוס 8, 6 כפול y זה 6y, ומינוס 10 כפול 0 זה 0, אז 0. עכשיו אני יכול לעשות כפל בהצלבה. אז את המינוס הזה, אתם יודעים, אני אכפיל הכל רגע במינוס 1. ואז זה יהפוך לפלוס, זה יהפוך לפלוס, וזה יהפוך למינוס, סתם כי זה יותר נוח לי, מן הסתם לא חייבים לעשות את זה. אפשר ישר לעשות כפל בהצלבה. אז אני לוקח את הביטוי במכנה, מכפיל אותו באחד, אז זה שורש 200 כפול שורש של 1 ועוד y בריבוע, וזה שווה ל-2 כפול 8, 16, 2 כפול מינוס 6y, מינוס 12y, ואת הביטוי הזה אני רוצה להעלות הכל בריבוע. שורש בריבוע נעלם. שורש בריבוע נעלם, 16 בריבוע 256, מינוס 2 כפול 12 כפול 16, 384y, ועוד 144y בריבוע. אני אמשיך לסדר, מפה זה בעיקר עבודה שחורה, 256 מינוס 384y ועוד 144y בריבוע, אז 200 פחות 144 זה 56y בריבוע, אני מעביר הכל לצד שמאל, כי אני רוצה שה-y בריבוע שלי יהיה חיובי, אז אני אעביר את זה, זה פלוס 384y, ו-200 פחות 256 זה מינוס 56, ופה אני אעשה נוסחת שורשים, אז אני עושה מוד 5-3 במחשבון, וגיליתי ש-y1 יהיה שווה שביעית, ו-y2 יהיה שווה מינוס 7, אז קיבלתי את שני הפתרונות שלי. בואו נסתכל על השאלה. אז הם אמרו לי, מצא את שיעור ה-y של הוקטור v, מצא את שני הערכים. אז אמרנו שזה יכול להיות או מינוס 7 או שביעית. עכשיו, סעיף ב' 2, עבור איזה ערך משני הערכים של y שמצאת בתת סעיף ב' 1, הבסיס dc הוא קוטר במעגל. אז הם רוצים ש-DC יהיה קוטר במעגל, ובגלל שיש לי טרפז שהוא שווה שוקיים, אז אני יודע שאפשר לחסום אותו במעגל. אז אם טרפז הוא שווה שוקיים הוא בר חסימה, ובשביל לגלות ש-DC הוא קוטר, אני רוצה להוכיח שיש איזושהי זווית ישרה שנשענת עליו. עכשיו, אם הטרפז הוא בר חסימה, זה אומר שכל הקודקודים שלו נוגעים, נוגעים במעגל. מה שאומר ש-A זו נקודה על היקף המעגל, ואם זו נקודה על היקף המעגל, A זו זווית היקפית. אז אני צריך לוודא שהזווית DAC תהיה זווית ישרה. עכשיו, איך אני יכול לוודא את זה? אני צריך להכפיל שתי וקטורים. אני רוצה להכפיל בעצם את הוקטור DA בוקטור AC, ולוודא שזה יוצא 0. עכשיו, הוקטור AC זה בעצם הוקטור v פלוס u, כי מ-a אני עושה v ואז אני הולך u, ו
DC הוא קוטר במעגל, כן, ויש לי את הוקטור AD שזה בעצם הוקטור V, ואני רוצה להכפיל אותם. אז בואו רגע שנייה נתעלם מהשתי Y'ים שקיבלנו, ורגע נבנה את הוקטור V ועוד U. אז בשביל להרכיב את הוקטור AC, שמורכב מ-V ועוד U, אז אני אחבר את שתיהם. מינוס 1 ועוד 8. פה זה 7. y ועוד 6, אז זה y ועוד 6, ו-0 מינוס 10, אז זה 0 מינוס 10 מינוס 10. אז זה וקטור 1, שאם אני אכפיל אותו בווקטור v, הווקטור v זה מינוס 1 y 0, אני רוצה בעצם לקבל 0. אז בואו רגע נכפיל אותם ובעצם נמצא את ה-y שיגרום לזה להתאפס. אז אני אתחיל רגע לבנות את המשוואה שלנו. 7 כפול מינוס 1 זה מינוס 7, ועוד y כפול y פלוס 6, מינוס 10 כפול 0 זה פשוט 0. אני אפתח את הסוגריים, y בריבוע פלוס 6, y מינוס 7 שווה 0. מפה אני יכול לעשות כמה דברים. אחד, אני יכול פשוט להציב את ה-y'ים שקיבלתי, הרי אני יודע, איפה זה? שזה או מינוס 7 או שביעית. למשל, אם אני אציב מינוס 7, אז אפשר לראות שזה יהיה מינוס 7, ומינוס 7 ועוד 6 זה מינוס 1, ומינוס 7 כפול מינוס 1 זה בדיוק פלוס 7, ומינוס 7 ועוד 7 זה 0. ככה שאני כן יודע ש-y שווה מינוס 7 זה הפתרון, והשביעית לא. זו אופציה אחת. אופציה שנייה, אני יכול פשוט לפתור את המשוואה ולראות איזה y'ים יקיימו אותה. כלומר, אני יכול להגיד, הטרינום פה זה y פלוס 7, y מינוס 1, כי 7 כפול מינוס 1 זה מינוס 7, 7 פחות 1 זה 6, והפתרונות של המשוואה זה פעם אחת y שווה מינוס 7, ופעם אחת y שווה 1. ואפשר לראות שמינוס 7 זה באמת אחד מהפתרונות שקיבלנו ל-y, וזה מה שיאפס את המשוואה, ולכן y שווה מינוס 7 זה הערך שאני אחפש. וסיימנו את שאלה מספר 2. שאלה מספר 3, מספרים מרוכבים. נתון מספר מרוכב Z שווה ל-R סיס תטא, זה פשוט פתחו אותו. והסבר מדוע מתקיים R קוס 180 ועוד תטא ועוד I סין 180 ועוד תטא שווה למינוס Z. אז אני רוצה לעשות את זה בשני דרכים. אחד, אני יודע שאם אני אקח Z, שזה בעצם R סיס תטא, הרי הם הגדירו לי את זה פה. אמרו ש-Z שווה ל-R סיס תטא. ואני אכפיל אותו במינוס 1, כי הרי זה מינוס Z. אז מינוס 1 זה אותו דבר כמו סיס 180, כי הרי על מעגל היחידה, המינוס 1 נמצא פה בזווית של 180. ואם אני מכפיל סיס תטא בסיס 180, אז אני יודע שזה שווה לסיס 180 ועוד תטא. ולכן מינוס Z שווה ל-R סיס 180 ועוד תטא. זה דרך אחת. עכשיו אני רוצה לפתור את זה דרך עוד דרך. אני רוצה להראות לכם גם מה היה קורה אם הייתי עובד לפי זהויות טריגונומטריות. אז יש לי פה את קוסינוס 180 ועוד תטא. עכשיו יש זהות שאומרת שקוסינוס 180 מינוס אלפא שווה למינוס קוסינוס אלפא. או גם אם הייתי רוצה במקום להציג את המינוס פה, הייתי יכול גם פה. אז יש לי בעצם זווית שהיא קוסינוס 180 ועוד תטא, ואני יכול להגיד שהיא שווה למינוס קוסינוס של 180 פחות הזווית. הזווית שלי בעצם זה 180 ועוד תטא. עכשיו, מה שנשארתי איתו זה מינוס קוסינוס, 180 פחות 180 זה 0, ופה זה מינוס תטא. אבל גם אנחנו יודעים שקוסינוס של מינוס תטא שווה לקוסינוס תטא. אז אני פשוט יכול להשאיר את זה כמינוס קוסינוס תטא. סיימתי את החלק הראשון, ועכשיו אני רוצה לדבר על הסינוס. אז אם יש לי סינוס 180 ועוד תטא, אני יכול להגיד שזה שווה עוד פעם לפי זהות, הרי סינוס אלפא שווה לסינוס של 180 מינוס אלפא. ולכן סינוס 180 פחות 180 ועוד אלפא, ובואו נראה רגע מה אנחנו מקבלים פה. אז אמרנו סינוס 180 פחות 180 ועוד תטא, זה יוצא סינוס 180 פחות 180 זה 0, ונשארתי עם מינוס תטא. אבל פה אני לא יכול סתם למחוק את המינוס, כי זה לא קוסינוס, אבל יש לנו זהות. סינוס של מינוס אלפא
שווה למינוס בחוץ של סינוס אלפא. אז אני גם פה רוצה להוציא את המינוס החוצה. עכשיו תראו מה גיליתי בעצם. הרי סינוס 180 ועוד אלפא שווה למינוס סינוס אלפא. וקוסינוס 180 ועוד אלפא או תטא יהיה שווה למינוס קוסינוס תטא. אז אני יכול להפוך את זה למינוס קוס תטא, ואת זה למינוס I סין תטא, ואני יכול להוציא את המינוס גורם משותף, ואני אשאר עם מינוס R, קוס תטא ועוד I סין תטא, שזה בדיוק מה שיש לנו בצד ימין. אני אישית מעדיף את הדרך הראשונה, אבל בכל מקרה אמרתי שאני רוצה להראות לכם את שני הדרכים. יפה, עכשיו Z1, Z2, Z3 הם שלושה מספרים מרוכבים שונים. הנקודות המייצגות אותם במישור גאוס נמצאות על ישר אחד שעובר דרך ראשית הצירים. אז אני רגע אסרטט פה איזושהי ראשית צירים. אני אחסתם איזשהו ישר. הם שלושה מספרים שונים במישור גאוס, נמצא על ישר אחד שעובר דרך ראשית הצירים. הנקודות המייצגות את Z1, Z2 נמצאות ברביע הראשון, אז יש לי פה נגיד Z1, Z2, אני עוד לא יודע ש-Z1 יותר קטן, אבל אנחנו תכף נסתכל, והנקודה Z3 ברביע השלישי. תכף אני אמקם יותר מדויק את ה-Z'ים ברגע שאני יודע את הרדיוס שלהם, ונסמן ש-Z1 שווה בעצם ל-R1 סיס תטא. אז בואו נגיד שזה R1 סיס תטא, כלומר הזווית הזאת היא תטא. מספרים שונים. אוקיי, והם רוצים שאני אוכיח כי המנה Z2 ועוד Z3 חלקי Z1 פחות Z3 זה מספר ממשי. מה אני יודע על Z3? ישר אחד שעובר דרך ראשית הצירים. אוקיי, Z2 בעצם יהיה R2 כי זה לא אותו רדיוס, אז אני לא יכול להגיד שזה אותו גודל, אז אני אקרא לו R2 סיס תטא. ולגבי Z3 אני יודע שהוא בעצם שווה לתטא ועוד 180, כלומר זה R3 סיס של 180 ועוד תטא. עכשיו שימו לב שאנחנו בסעיף הקודם, אנחנו הוכחנו שאם יש לי R סיס 180 ועוד תטא, זה שווה למינוס R סיס תטא. אז אני יכול להחליף את הביטוי הזה למינוס R3 סיס תטא. עכשיו, אז כדי להוכיח שהמנה הזאת זה מספר ממשי, אני רגע רוצה להציב. אז Z2 זה בעצם R2 סיס תטא, ועוד Z3 זה מינוס R3 סיס תטא. במכנה, Z1 זה R1 סיס תטא, פחות Z3, שזה עוד פעם מינוס מינוס, זה יהיה R3 סיס תטא. אז אנחנו כן נוכל בלי בעיה להוכיח שזה מספר ממשי, כי אני יכול להוציא את הסיס תטא גורם משותף, ואז אני אשאר רק עם רדיוסים. אז הוצאתי במונה סיס תטא גורם משותף, במכנה אני אוציא גם סיס תטא גורם משותף, R1 ועוד R3, זה מצטמצם, וזה המספר הממשי שלנו. בגלל שהכל זה רדיוסים, זה אורחים, אז זה יהיה רק ממשי ואין לי פה שום מרכיב מדומה. נתון גם כי הנקודות במישור גאוס המייצגות את המספרים Z1 ו-Z3 נמצאות על מעגל היחידה. עכשיו, מה שזה אומר ש-Z1 ו-Z3 על מעגל היחידה, זה אומר שהרדיוס שווה ל-1. הרי כל הנקודות על מעגל היחידה הן במרחק 1 מה-0,0, אז זה מינוס סיס תטא וזה פלוס סיס תטא. הן נמצאות באותו מרחק. לגבי ה-Z2 הוא יכול להיות יותר רחוק או יותר קרוב, ואני עוד לא יודע. אבל עכשיו הם רוצים שאני אחשב את הגודל של Z2, והם נתנו לי פה עוד נוסחה. אז Z2 זה R2 סיס תטא. אני יכול להשתמש במה שעשיתי פה, מה אמרתי שזה שווה? אמרתי הרי אנחנו פירקנו את זה וראינו שזה מספר ממשי. אחרי שפירקנו Z2 ועוד Z3 חלקי Z1 פחות Z3, הגעתי לביטוי הזה. אז הביטוי הזה עכשיו הם אומרים לי שווה 5 חלקי 4. אני תמיד מחפש איך לקשר את הסעיף הנוכחי לסעיף הקודם, ואז לחסוך לעצמי עבודה. ואני גם יודע שהרדיוס של Z1 והרדיוס של Z3 שווה ל-1. אז אני יכול להגיד ש-R2 פחות 1 חלקי 1 ועוד 1 שווה 5 חלקי 4. R2 פחות 1 חלקי 2 שווה 5 חלקי 4. אני אעשה כפל בהצלבה. 4R2 פחות 4 שווה 10,
4R2 שווה 14, ואם אני אעשה 14 חלקי 4, זה יוצא 3.5. עכשיו, אם הרדיוס הוא 3.5, זה בדיוק הערך המוחלט של Z, זה אותו דבר. הרי איך אנחנו מגיעים לערך המוחלט של Z? אנחנו עושים את המרכיב של ה-X בריבוע ועוד ה-Y בריבוע, שזה בדיוק שווה למרחק שלנו, לרדיוס. אז אם הרדיוס השני שווה ל-3.5, אז גם הערך המוחלט של Z2 הוא 3.5. וסיימנו גם את הסעיף הזה. Z4 הוא הצמוד ל-Z3. עכשיו, המספר הצמוד בעצם אומר שהממשי לא משתנה, אבל המדומה כן משתנה. עכשיו, מה שזה אומר, שהרי זה המרכיב הממשי, וזה המרכיב המדומה. אז המספר הצמוד, בעצם נגיד אם יש לי x פלוס yi, אז המספר הצמוד זה x מינוס yi. אז פה יש לי איזשהו מספר מדומה שלילי, ואני הופך אותו כמספר צמוד, וזה עולה למעלה. אז כאן יהיה z4. יהיה לו את אותו גודל של רדיוס, יהיה לו את אותו x, אבל המספר המדומה יהיה בדיוק המספר ההפוך שלו, הנגדי. אז אני רוצה להביע באמצעות אלפא את שטח המשולש שנוצר על ידי הנקודות במישור גאוס, על ידי Z2, שיש לי אותו פה, Z3 ו-Z4, שזה Z4 כאן. אז בואו נסתכל, אני יודע שהאורך של הרדיוס כאן זה 1, כי אמרו לי זה על מעגל היחידה, ולכן גם פה האורך הוא 1. ואנחנו גם חישבנו את הגודל של Z2, וזה יצא 3.5, חישבנו את זה פה. עכשיו כל מה שנותר לי זה לעבוד עם האלפא, כדי שאני אוכל להביע בעצם את השטח של המשולש באמצעות אלפא. אז Z1, כמו שאתם רואים פה, זה עם אלפות. Z1 שווה ל-R1, אז לכן זה אלפא, ולכן זה אלפא. עכשיו, אם זה בדיוק הגיע לפה, וכאן זה 180 פלוס אלפא, אז כמו שאתם רואים פה יש אלפא, אז כאן זה גם חייב להיות אלפא. אז אני יכול להגיד 180 לפה, אלפא אחורה, ולכן כאן בנקודה הזאת זה 180 מינוס אלפא. ולכן כאן זה יהיה 180 מינוס 2 אלפא. כי פה זה אלפא, פה זה אלפא, הזווית כולה צריכה להיות שטוחה. אבל בוא נניח שאני לא רוצה לעבוד ככה, ואני רוצה לעבוד יותר מסודר. אז יש לנו נוסחה בעצם, שאם יש לי Z, זה נגיד שווה ל-R סיס תטא. אז ה-Z גג יהיה שווה ל-R סיס של מינוס תטא. אז אם למשל Z3 שווה ל-R סיס של 180 ועוד תטא, אז Z4 שווה ל-R סיס של מינוס 180 מינוס תטא. אבל אנחנו תמיד יכולים לקדם את זה ב-360 קדימה, ולכן זה, אם אני אעשה פלוס 360, אז 360 פחות 180 זה 180 פחות תטא, והגעתי לאותה נקודה. עכשיו, זה גם הגיוני שזה ארסיס מינוס תטא, בגלל שאם למשל אנחנו נסתכל על זה רגע, הרי Z שווה ל-R קוס תטא ועוד I סין תטא. עכשיו, אם אני רוצה להחליף את זה למספר הצמוד, אז אני רוצה להפוך את המספר הזה פה לשלילי. כלומר, להגיד שזה R קוס תטא ועוד, לא ועוד, פחות I סין תטא. עכשיו, תראו מה אני יכול לעשות. הרי קוס תטא זה כמו קוס מינוס תטא. ובמקום להגיד מינוס סינוס, אני יכול להכניס את המינוס פנימה. ואז זה I סינוס של מינוס תטא. ואז בגלל שהם אותה זווית, אני יכול לרשום R סיס של מינוס תטא. זה הסבר לזה. אז עכשיו אנחנו בעצם מבינים למה הזווית הזאת היא 180 מינוס 2 אלפא, למה פה יש אלפא, אלפא, אלפא. ועכשיו אני יכול להתפנות לחישוב השטח. עכשיו, מה שאני כן רוצה לעשות זה לחשב את השטח הזה בנפרד. יש לי בדיוק את שתי הצלעות שלו, אז אני יכול להגיד 1 כפול 3.5, צלע כפול סינוס הזווית שביניהם. אבל במקום לרשום 180 מינוס 2 אלפא, יש לנו זהות, אני פשוט ארשום 1 כפול 3.5 כפול סינוס 2 אלפא, חלקי 2. זה שטח של משולש 1. ועוד השטח של המשולש השני, שזה יהיה 1 כפול 1, כפול סינוס הזווית שביניהם, גם במקרה הזה זה סינוס 2 אלפא,
חלקי 2. אז המכנה הוא אותו מכנה, גם פה יש 2 וגם פה יש 2, אז אני פשוט אאחד אותם. פה יש לי 3.5 פעמים סינוס 2 אלפא, פה יש לי פעם אחת סינוס 2 אלפא, 3.5 ועוד 1 זה 4.5 פעמים סינוס 2 אלפא, ושאני אחלק את זה אני אקבל 2.25 סינוס 2 אלפא. וסיימנו את ד'. שאלה מספר 4, נתונה הפונקציה fx שווה ל-4i בחזקת שורש x, והם רוצים שנמצא את תחום ההגדרה של הפונקציה. אז אני בעצם רוצה שהשורש x עצמו יהיה e שלילי, כלומר גדול שווה ל-0. וזהו, x גדול שווה ל-0, אני רק לא רוצה שהשורש יהיה שלילי. מה שכן, אם אני אשים 0 בפונקציה, אז e בחזקת 0 זה 1, ולכן זה עובר בנקודה 0.4. גם אם אני ארצה פלוס מינוס לסרטט אותה, אז זה תמיד חיובי, וזה תמיד עולה עם ה-x ביחד. אז בערך נראה ככה. כלומר, אם ה-x הוא 100, אז המספר יהיה הרבה יותר גדול. אולי אפילו משהו כזה. אז מצאנו את תחום ההגדרה של הפונקציה, ואז יש לי עוד שני פונקציות, hx ו-gx. בתחום x גדול מ-0, ומצא את השיעורים של נקודת הקיצון של הפונקציה gx, קבע את סוגה, והרי כי הנקודה הזאת היא גם נמצאת על הגרף של hx. אז בואו קודם כל נתחיל עם למצוא את שיעורי נקודות הקיצון של הפונקציה gx. אז gx שווה לפעמיים הנגזרת של fx. אז בואו רגע נגזור את f של x. אם f של x זה 4i בחזקת שורש x, אז f(x) יהיה 4i בחזקת שורש x כפול הנגזרת של זה, הנגזרת של החזקה 1 חלקי פעמיים שורש x. אני רוצה לסדר את זה עוד פעם אחת, אז אני אעלה את ה-4i בחזקת שורש x למעלה, אני אצמצם אותם, ולכן הנגזרת זה בעצם 2i שורש x חלקי שורש x. אז יש לנו את הנגזרת, ולכן הפונקציה g של x שווה פעמיים הנגזרת. אז בואו פשוט נרשום פה 4. זה כאן 4, נכון? אמרו לי פעמיים הנגזרת? כן. ועכשיו אני רוצה למצוא את השיעורים של נקודות הקיצון של g. אז בגלל שיש לי את הפונקציה של g ואני רוצה למצוא את נקודות הקיצון, אז אני פשוט אגזור את הפונקציה. אז הנגזרת של מנה, הגזור של המונה זה 4i בחזקת שורש x כפול הנגזרת של החזקה כפול השמור של המכנה פחות שמור של המונה כפול גזור של המכנה, וכל זה חלקי המכנה בריבוע. אני אוציא פה גורמים משותפים כדי לסדר את הנגזרת. אני יכול להוציא את 1 חלקי 2 שורש x, ואני יכול להוציא גם 4i בשורש x, שתיהם נמצאים בשתי המספרים. אז אני אוציא 4i שורש x כפול 1 חלקי 2 שורש x שורש x מינוס 1 וחלקי x. אם אני רוצה גם במקום לרשום 1 חלקי 2 שורש x, זה פשוט חלקי 2 שורש x, אני יכול להוריד את זה למטה. לא שזה משנה משהו, זה בדיוק אותו דבר. אני גם יכול לסדר את ה-4 עם ה-2 ולהגיד שפה יש 2, ולכן הנגזרת שלי זה 2i שורש x שורש x מינוס 1 חלקי, אמרנו שורש x כפול x. אז עכשיו בעצם אם אני רוצה למצוא את הנקודת קיצון, אני רוצה להשוות את המונה ל-0. 2 לא מתאפס, e בחזקת שורש x לא מתאפס, שורש x מינוס 1 כן יכול להתאפס. אני אשווה אותו ל-0, שורש x שווה 1, x שווה 1, אם אני מעלה פה בריבוע. ו-x שווה 1 באמת נכנס לתחום הגדרה, אז אין בעיה, אני אציב את ה-1 רק בפונקציה המקורית gx. אז זה יצא 4i בחזקת, הופה, בחזקת 1 בשורש פה, חלקי שורש של 1 שזה פשוט 1, אז זה 4i. אז יש לנו נקודה 1 שהיא נקודת קיצון 1, 4i, ועכשיו אני רוצה לקבוע את הסוג שלה. אז אני יכול להציב פשוט לפני 1 ואחרי 1, למשל אני אציב 2.5. אז אם אני אציב 2 בנגזרת, קודם כל המכנה תמיד חיובי,
גם אם אפילו ה-X לא נראה שהוא תמיד חיובי, כי אתם יכולים להגיד, רגע, זה לא בחזקת 2, אל תשכחו שהתחום הגדרה שלנו הוא X גדול שווה ל-0, ובגלל זה, זה לא יכול להיות שלילי. אז זה חיובי, כי הוא בתוך שורש, זה חיובי. בתחום ההגדרה המכנה תמיד יהיה חיובי. זה תמיד חיובי, כי E זה לא משנה איזה חזקה אני אתן לו, הוא תמיד יהיה חיובי. 2 תמיד חיובי, אז הדילמה שלנו היא רק פה. אז אם אני אציב את המספר 2, שורש 2 פחות 1 זה יהיה 0.4, ולכן זה יצא פלוס, זה יצא מינוס, וקיבלנו נקודת מינימום. אז אני יודע שיש לי נקודה 1.4, איפשהו פה, בינתיים אני לא אסרטט את זה, 1.4, שזו נקודת מינימום, ואני ממשיך. ואני רוצה להראות כי הנקודה הזו נמצאת על גרף הפונקציה hx. אז hx זה בעצם הפונקציה fx, כאשר מחליפים את ה-x ב-x בריבוע. כלומר, 4e בחזקת שורש x בריבוע. אז אם אני אציב 1, h1, אז אני אקבל 4e, שורש 1 בריבוע, שזה אותו דבר כמו 4e, שזה בדיוק אותה נקודה. הרי אם אני מציב 1 ואני מקבל 4e, אז זה נקודה שנמצאת על הפונקציה hx, שזה בדיוק הנקודה הזאת. אז גם הוכחנו, סיינו בעצם להוכח את כל סעיף ב', אנחנו גם הוכחנו שהנקודה נמצאת על hx, ואני ממשיך לסעיף הבא. הגרפים של שתי הפונקציות hx ו-gx נפגשים בנקודה אחת בלבד, שזה בדיוק הנקודה שמצאנו פה. הרי הנקודה מתקיימת על שתי הפונקציות, מה שאומר שזו נקודת חיתוך. אז שתי הפונקציות עוברות ב-1.4e. לגבי הפונקציה hx, אני יכול להעריך איך היא נראית, כי בעיקרון הפונקציה כן עוברת ב-x שווה 0, אבל הם אמרו לי שהתחום הוא x גדול מ-0, כלומר זה לא כולל את ה-0, אבל טכנית אם הייתי מציב 0, אז הייתי מקבל 4e, כלומר הנקודה הזאת היא פה. אז פה פשוט זה יהיה חור בגלל שאמרו לי גדול ולא גדול שווה, אז אני כן אתן... אני כן אתחשב פה בתחום שהם נתנו לי, והפונקציה תמיד עולה, היא עוברת בנקודה והיא ממשיכה לעלות. איך אני יודע שהיא תמיד עולה? בגלל שהפונקציה היא בעצם 4e, זה מספר חיובי, זה תמיד מספר חיובי, והיא תמיד חיובי. אז זה לא משנה מה אני אשים שם, זה תמיד יגדל ויגדל ויגדל, במיוחד אחרי ה-1. סבבה, אז אנחנו ממשיכים וסרטט את הגרפים של שתי הפונקציות gx ו-hx במערכת צירים. אני גם יכול לגזור את הפונקציה אם אני רוצה ולעשות את כל התחומי העלייה וירידה. אז הפונקציה הזאת אני יכול לסדר אותה ולהגיד שהיא פשוט 4e בחזקת x, זאת הפונקציה h של x, אז ה-h תג x זה פשוט יהיה 4e ב-x. עכשיו מה שאפשר לראות פה בעצם זה ש-4 תמיד חיובי, ב-x תמיד חיובי, וחיובי כפול חיובי זה חיובי. אז סרטטנו את שתי הגרפים של שתי הפונקציות g ו-x ו-h של x באותה מערכת צירים, ונתון בדלת שהשטח המוגבל על ידי גרף הפונקציה gx ו-hx על ידי הישר x שווה a, כאשר a גדול מ-1 שווה לדבר הזה, מצא את הערך של a תוכל להשאיר לנו בתשובתך. אז הם בעצם רוצים את השטח הכלוא מפה, מ-1, עד A. אז אני יודע שזה מ-1 עד A, הפונקציה העליונה זה הפונקציה 4e ב-x, אחרי שסידרנו אותה, פחות הפונקציה התחתונה, שזה היה g של x. g של x זה הפונקציה הזאת, 4e בשורש x, חלקי שורש x. אוקיי, כל זה ב-dx, ואני עכשיו רוצה לעשות לזה אינטגרל. אחר כך אנחנו נשווה את זה לשטח ונראה מה אנחנו מקבלים. האינטגרל של 4e בחזקת x זה 4e בחזקת x. אנחנו פשוט מחלקים בנגזרת של החזקה, והנגזרת של x זה 1, אז זה לא משתנה. האינטגרל פה יהיה קצת יותר מורכב. זה 4 כפול e בחזקת שורש x כפול 1 חלקי שורש x. אני רגע מפצל את זה. עכשיו תראו מה אני יכול לעשות. אני רוצה להרחיב את המספר. אני ארחיב גם במונה ב-2 וגם במכנה ב-2. עכשיו, 1 חלקי 2 שורש x, האינטגרל שלו זה שורש x.
אז כמו שאתם יכולים לראות, זה הנגזרת של החזקה הזאת. אז אם יש לי בעצם 8e בחזקת שורש x כפול 1 חלקי 2 שורש x, האינטגרל שלו יהיה הביטוי הזה חלקי הנגזרת הפנימית. כלומר, אני מחלק באינטגרל בנגזרת הפנימית, ואז מה שיקרה זה יצטמצם. ולכן האינטגרל של הביטוי הזה פה יהיה 8e בחזקת שורש x. אז מ-1 עד a של 4e בחזקת x פחות 8e בחזקת שורש x, ועכשיו אני רוצה להציב קודם את ה-a, אז זה יהיה 4e בחזקת a פחות 8e שורש a פחות 4e בחזקת 1 פחות 8e בחזקת שורש 1, שזה גם אותו דבר. 4e בחזקת 1 פחות 8e, כן, שורש של 1. והביטוי הזה אמרו לי שהוא שווה ל-e ברביעית ועוד 4e פחות פעמיים fa. מה זה f של a? בואו נסתכל. f של a זה בעצם, אם אני מציב בפונקציה הזאת 4e, ובמקום ה-x אני שם a, אז זה 4e בשורש a, אז פעמיים כפול 4e שורש a. יפה, בואו נעשה פה סידור אחרון. אז יש לי 4e בחזקת a פחות 8e שורש a פחות 4e, 4e פחות 8e זה פשוט פה מינוס 4e, ומינוס מינוס זה פלוס. זה שווה ל-e ברביעית ועוד 4e מינוס 8e שורש a. זה וזה מצטמצם, מצוין. 4e ו-4e מצטמצם, מעולה, ונשארתי עם e ברביעית שווה ל-4e בחזקת a. אני באמת ארשום את זה כמו שזה היה קודם, 4e בחזקת a מצד שמאל ו-e ברביעית מצד ימין. מה שאנחנו בעצם רוצים לעשות בשלב הזה זה לבודד את ה-a. אז אני לא אפעיל לוג של e בשתי הצדדים בשלב הזה או לן, כי במקרה הזה אני אשאר עם 4e בחזקת a ואני לא יוכל להוריד את ה-a מהחזקה, כי בשביל שאני אוכל להוריד אותו ה-a צריך להיות בחזקה על הכל והוא רק על ה-e. אז אני רוצה להפעיל את הלן או את הלוג רק שזה נמצא לבדו. אז מה שאני אעשה, אני אחלק ב-4, e ב-a שווה ל-e ברביעית חלקי 4, ועכשיו אני אפעיל את הלן. לן הרי זה לוג על בסיס e. ופה אני ארשום לן e ברביעית חלקי 4, ואז אני אוכל להעביר את ה-e קדימה. אז a שווה ללן של e ברביעית חלקי 4, ומה שנותר לי לעשות זה רק לחשב את זה במחשבון, או להשאיר את התשובה איך שהיא, כי הם אמרו שאני אוכל להשאיר a בתשובתי. אז לן e בחזקת 4 חלקי 4, קיבלתי a שווה 2.613. כן, וסיימנו את השאלה. שאלה מספר 5. הגרפים 1 ו-2 שבשרטוט שלפניך מתארים שתי פונקציות המוגדרות בתחום מינוס 1 עד 4. אחד הגרפים הוא של הפונקציה fx, והאחר הוא של הפונקציה f tag x, ואני רוצה לקבוע איזה מין הגרפים 1 עד 2 או גרף של fx. מה שאני יכול לראות בעצם זה שפה יש פונקציה אחת שהיא שלילית ואז חיובית, כלומר בוא נניח רגע שזה הנגזרת, אז הנגזרת שלילית ואז חיובית, ולכן הפונקציה הזאת יורדת ואז עולה, שזה מסתדר לי יופי. מצד שני פה אני רואה שהנגזרת קודם חיובית ואז שלילית, ופה הפונקציה עולה ואז יורדת, וזה גם מסתדר לי. אז מה שאני יכול להבין שזאת הפונקציה המקורית וזאת הנגזרת, כי בעצם מתי שפה יש נקודת קיצון הנגזרת שווה ל-0, שפה יש נקודת קיצון הנגזרת גם שווה ל-0, וסיימנו את הסעיף הראשון. אז אני רק ארשום, אני אשאיר רק את הסימונים שלנו, מה זה הנגזרת ומה זה הפונקציה. הסתמך על הסרטוט ועונה על סעיף ב', כלומר אני יכול להסתמך על הסרטוט ועל הנתונים בסרטוט. נתון שהפונקציה g של x שווה ללן של fx, כלומר לן הפונקציה הזאת. מצא את תחום ההגדרה של gx. אז קודם כל, תחום ההגדרה של gx, אני יודע שבגלל ש-fx נמצא בתוך לן, אז אני רק יכול איפה שהפונקציה חיובית. כלומר, פה, כאן, וכאן.
אז מצד אחד gx יכולה להתקיים כאשר x קטן מ-3 וגדול מ-0, או ש-x קטן מ-0, אבל זהירות, כי שימו לב שאמרו שזה מוגדר בין 0 למינוס 1. אז זה יעצור במינוס 1 ולא ימשיך עד אינסוף, כי הם חסמו לי את הפונקציה מהכיוון הזה. אז בעצם איפה ש-fx חיובית, שם gx מתקיימת. מבחינת הסימפטוטות של הפונקציה gx המונחות לציר x, אז יש שתי נקודות שבהן fx שווה ל-0 ב-3, ואנחנו יודעים שהבפנים של הלן מתקרב ל-0, אז נוצרת בעצם איזושהי אסימפטוטה אנכית, אז יש לי שתי אסימפטוטות אנכיות, ב-0 וב-3. אז פה יהיה לי x שווה 0 ו-x שווה 3, שתי אסימפטוטות אנכיות. מצא את השיעורים של הנקודות הקיצון הפנימיות של הפונקציה gx. אז אם gx שווה ללן של fx, אני יכול להגיד ש-g תג x שווה לנגזרת, f תג x חלקי f של x. אז אפשר לראות שאם בעצם אני אשווה את הנגזרת של g תג x ל-0, אז המכנה ייעלם. המכנה ייעלם. ומתי שהנגזרת של f מתאפסת, אז גם הנגזרת של g מתאפסת. מתי הנגזרת מתאפסת? פה, ב-0 וב-3. בעצם, לא ב-3, ב-0 וב-2. לפונקציה fx יש שתי נקודות קיצון, ב-0 וב-2. אבל הפונקציה gx לא קיימת ב-0, אז זה בעצם נקודת קיצון שמתבטלת, ולכן ל-g של x יש רק נקודת קיצון אחת ב-2. אני גם יכולתי לדעת את זה על פי הסרטוט, בגלל שאנחנו רואים שהפונקציה פה עולה, מה שזה אומר ש-g של x, הערכים בתוך הלן גדלים, ואז הערכים בתוך הלן קטנים, מה שגורם גם לנקודת מקסימום. גם אני יכול להגיד שבגלל שאם אני רוצה לקבוע את הסוג, אז אני יכול לעשות לפי זה. הרי אם זאת הנגזרת, שימו לב שהמכנה תמיד חיובי. המכנה תמיד חיובי בגלל שאנחנו מתייחסים לתחום ההגדרה. אם תשימו לב, כל עוד הפונקציה בין 3 ל-0 או בין 0 למינוס 1, שזה בעצם התחום שבו הפונקציה g מוגדרת, תמיד הפונקציה חיובית. זה חיובי, זה חיובי וזה חיובי, ולכן המכנה חיובי. אז איתו אין לי בעיה. אז בעצם מתי שהנגזרת למעלה שלילית, אז הכל שלי, ושלמעלה הכל חיובי, הכל חיובי. מה שזה אומר בעצם ש-f tag בהתחלה, לפני ה-2, אנחנו רואים שהנגזרת חיובית ואז היא שלילית. אז אם זה חיובי ואז שלילי, אני גם פה רואה שזה נקודת מקסימום. אז מצאתי את השיעורים של הנקודת הקיצון הפנימית, זה 2. מבחינת ה-y זה לא 8, כי 8 זה של ה-fx. g זה lan של fx, אז זה יהיה lan 8. וגם אני יודע שאמרנו שזה מקסימום. אז מצאתי את השיעורים של נקודות הקיצון של gx, קבעתי את סוגן, ועכשיו אני רוצה למצוא את תחומי העלייה והירידה של הפונקציה gx. אז בואו נרשום עלייה. ירידה. אותו דבר כמו הפונקציה fx, רק שהתחום הגדרה שלה טיפה שונה. אז מתי שהפונקציה, אני רואה שפה הנגזרת שלילית, בין 0 למינוס 1, אז ירידה בין 0 למינוס 1, וגם בין 2 ל-3. ומבחינת עלייה, הנגזרת חיובית בין 0 ל-2. אז עלייה כאשר x בין 0 ל-2. מצאו את תחומי עלייה וירידה וסרטט פונקציה gx. אז אני רוצה רגע לסרטט את הפונקציה. יש לי פונקציה gx שיש לה אסימפטוטה אנכית ב-0, אסימפטוטה אנכית ב-3, נקודת קיצון ב-2 לן 8, ואני יודע שהיא מקסימלית, והפונקציה מתקיימת עד, אמרנו, מינוס 1, ואחרי 3 היא לא מתקיימת. אז פה קודם כל אין בעיה. עכשיו אפשר לראות שהנגזרת פה שלילית, ולכן הפונקציה הזאת צריכה לרדת בערך מפה, וגם אם אני רוצה למצוא בעצם נקודות חיתוך של gx עם ציר x, אז אני אשווה את lan fx שווה ל-0, שזה בעצם log e של fx. אנחנו לא חייבים לעשות את הפעולה הזאת, בעיקרון אנחנו כבר סיימנו, אבל אני רק אראה לכם שאם אני אעביר את ה-e לפה,
זה e בחזקת 0 זה 1. אז מתי שהפונקציה fx שווה ל-1, זה נקודת חיתוך של הפונקציה החדשה עם ציר x. עכשיו פה ה-y הוא 8, אז y שווה 1 נניח עובר בערך פה. אז כמו שאתם רואים, יש 3 מקומות שלהם לפונקציה fx יש y שווה 1. מה שאומר שיהיה לי 3 נקודות שבהם gx יהיה שווה לן 1, ולן 1 זה 0. מה שאומר שיש 3 נקודות חיתוך, וזה מחזק את מה שעשיתי פה. אז סרטטנו את הסקיצה וסיימנו את הבגרות. חוץ מהסרטון הזה יש עוד פלייליסט שלם של פתרונות בגרות שאני עושה לשאלון הספציפי הזה, צירפתי את הפלייליסט למטה. אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לרשום לי מה שאתם רוצים ואני תמיד מגיב.